והמשחק יוצא לדרך. בני יהודה תל אביב מתארחת כאן אל מול הפועל הפועל. גיטאי סופיר יכול להריץ את השחקנים המסוכנים האלה. הנה עכשיו זה השער הראשון. יש! קרא מרשד מקבל כדור אדיר מגיטאי סופיר, חודר אל הרחבה וחובש. 37 דקות של כדורגל. קרא מרשד מפעיל את רגל שמאל הקסומה שלו. היריבה יכולה לחטוף ולהפתיע. טפר, יופי של פעולה. איהם שחדי יכול לבעוט. הכדור שוב נירון במקום, אבל יש לנו נבדל. כך או כך, יכולת הירואית של עומר נירון. עליו לסילבה. לסילבה יש יכולות אישיות מדהימות. הנה בן שמעון, יו יאמן, איזו הזדמנות לבן שמעון, כמעט קורע את הרשת בביתה מדהימה ברגל שמאל אדירה. הזדמנות כבירה לבני יהודה תל אביב. הבחור הזה כבר בעד פעמיים כדורים שזמזמו ליד העמודים של רזי אבו חמדן. זהו, מסתיים לה המשחק. הכל מנצחת את בני יהודה תל אביב 1-0. ושערו של קרא מרשד במחצית הראשונה. עוד הפסד לבני יהודה, עוד ניצחון לעכו, ואנחנו כאן מסיימים את השידור.